חתולים ידועים כבעלי אישיות ונטייה ייחודית, החתולים רבים לוקחים ייחודיות לשלב הבא. חתולים אלה הם שאינם חתולים שאתם רואים לעתים קרובות. מה הופך חתול לנדיר? האם זה איך שהוא נראה? או האם העובדה שיש רק כמות קטנה מהם שעדיין קיימת? או שאולי הם נמצאים רק בחלק מסוים של הגלובוס? לא משנה מה הסיבה, חתולים נדירים הם די יוצא דופן. והיום נראה לכם את 10 החתולים הנדירים ביותר. בואו נתחיל. במקום העשירי, אנגורה טורקית. אנגורה טורקית מגיעה מאנקרה, טורקיה, והסוג הזה מוכר לפי הפרווה הלבנה שלהם שמרגישה ממש כמו משי אופייני להן. התיעוד המוקדם ביותר המזכיר את האנגורה הטורקית מגיע מצרפת מהמאה ה-16. בסביבות סוף המאה ה-19 או תחילת המאה ה-19, האנגורה הטורקית הייתה זן מבוסס היטב. כמה מתוכניות הרבייה המוקדמות ביותר של האנגורה הטורקית החלו בפרס בשנות ה-20, אך נעלמו כזן נפרד. עם זאת, בטורקיה, האנגורה הטורקית גדלה בגני החיות באנקרה כדי לשמר את החתולים הייחודיים. גן החיות של אנקרה גידל חתולים עם פרוות לבנות ועיניים כחולות, עיני זהב או עיניים מוזרות. הזן הזה יכול לעלות בין $600 ל-$800 ויכול לחיות עד 15-18 שנים. במקום התשיעי, בובטייל אמריקאי. בובטייל אמריקאי היה זן של חתולים פראיים שהיו בטבע באופן טבעי, ולא גודלו באופן סלקטיבי עד סוף שנות ה-60. בובטייל אמריקאי ידוע בזנב הקצר שלו שיכול להיות ישר, מסובב מעט או מעט מקוות, או בעל בליטות לאורך הזנב. מגדלים בארצות הברית פרסמו ועצרו את הבובטייל אמריקאי על ידי גידול חתולי בית פראיים בעלי זנבות קצרים. בסופו של דבר עבודתם הולידה את הבובטיילים האמריקאיים האמיתיים הראשונים. אף גזע אחר לא הוכנס לדם של הבובטייל האמריקאי. בובטייל האמריקאים הם בריאים מאוד, והזן הזה יכול לעלות בין $600 עד $1,000 ויכול לחיות בין 11-15 שנים. במקום השמיני, בורמזי אירופאי. כל החתולים הבורמזיים מקורם בחתול יחיד, וונג מאו, שהיה החתול הבורמזי הראשון שהובא לארצות הברית בשנת 1930. וונג מאו הזדווג עם חתולה סיאמית והחתולים שנולדו היו מרשימים בצבעם. חתולים בצבע אחיד נבחרו לגידול נוסף והבורמזה התפשטה לבריטניה. מאז ארצות הברית ואירופה פתחו תקני גזע שונים עבור הבורמזים, מה שהביא להבחנה. זה הופך את הבורמזי האירופאי לנדיר למדי, ועוד שהבורמזי האמריקאי נפוץ יותר. בורמזי אירופאי יכול לעלות בין $200 ל-$300 ויכול לחיות בין 10 עד 15 שנים. במקום השביעי, הצ'אטרוקס. הצ'אטרוקס הוא זן אדיר של חתולים מצרפת, אך נחשב שמקורו מאוד עתיק. מחקרים הראו כי מקורו של הצ'אטרוקס היה כנראה בפרס העתיקה והגיע לצרפת עם אבירים שחזרו ממסע הצלב. הצ'אטרוקס הראשונים הללו היו חשובים במנזרים הצרפתיים והפכו לחלק חשוב בחיי הנזיר. על פי האגדה, הצ'אטרוקס נקרא על שמם של נזירים הקטרוסים איתם הם חיו. התיעוד הקדום ביותר של הצ'אטרוקס היה בצרפת בתחילת ראשית המאה ה-16, הוא תיעוד זה מייצג את מרקם הפרווה והצבע הייחודי של הגזע. הנדירות של הצ'אטרוקס מודגשת על ידי המחיר הממוצע של החתול, שנע בין $1,000 ל-$1,500, הם יכולים לחיות בין 12 עד ל-15 שנים. במקום השישי, קורט. הקורט הוא זן עתיק מתאילנד והרישומים המוקדמים ביותר הידועים של החתול הם בספר החתולים. סמוט קאוי אוף קץ שנכתב בתקופה 1350-1767. על פי הספר, הקורט הוא אחד מחתולי המזל של תאילנד. הקורטים מגיעים רק בצבע אחד, המתואר ככחול כסף. הם הוצגו לראשונה באנגליה בשנות 1900, אך הוכנסו כחתולים סיאמים כחולים. צמד הקורטים הראשון הידוע במערב הגיע לארצות הברית בשנת 1959. זן זה יכול לעלות בין $500 ל-$700 ויכול לחיות בין 10-15 שנים. האמת, חתול די מגניב. במקום החמישי, הוואנה החומה. הוואנה החומה פותחה בכוונה בתחילת שנות ה-50 באנגליה על ידי קבוצה של חובבי חתולים בריטיים. הקבוצה גידלה חתולים סיאמיים חומים וחתולים שחורים בעלי פרווה קצרה כדי לייצר את הוואנה החומה. הוואנה החומה הוכרה לראשונה כגזע רשמי על ידי המועצה הממשלתית לחופשת החתולים בשנת 1958. בהתחלה, אנשים החליטו לקרוא לגזע הזה ההרמונית, ולאחר מכן שינו את השם להוואנה החומה בשנת 1970. בצפון אמריקה, תקן הגזע של ההוואנה החומה דבק בהוואנות מקוריות שהובאו בשנות ה-50. לחתול הזה יש פרווה בצבע של שוקולד, ויש לו מראה עירני ויחיד לזן שלו. יכולים לעלות בין $600 עד $1,200, והם יכולים לחיות בין 10-15 שנים. במקום הרביעי, בורמילה. מקור הבורמילה הוא בריטניה בשנת 1981.
כאשר לחתול זכר מזן צ'ינצ'ילה פרסית היו בטעות חתולים עם נקבה מזן לילך ברומזי. הצ'ינצ'ילה הפרסית נרכשה על ידי הברונית מירנדה קישברג כמתנה לבעלה. לפני שהספיקה הברונית לסרס את הפרסית, הצ'ינצ'ילה, הוא ברח לזמן מסוים מהבית והזדווג עם נקבה מזן לילך ברומזית. הגורים שהופקו על ידי המפגש המקרי היו כל כך יפים עד שהקימו תוכנית גידול עבור הבורמילות החדשות. הזן הזה עדיין מאוד נדיר בארצות הברית עם מעט מאוד מגדלים של בורמילה שם. הזן הזה הוא מאוד יפה וחמוד והם יכולים לעלות בין 500 ל-1200 דולר וגם הם יכולים לחיות בין 10 ל-15 שנים. במקום השלישי, לפרמס. לכל החתולים הנמצאים ברשימה הזאת יש מאפיינים ייחודיים והלפרמס אינו יוצא מן הכלל. לפרמס ידועים בפרווה המטולטלת מאוד שלהם המגיעה במגוון צבעים ודוגמאות. הפרווה של הגזע יכולה לנוע בין גלים צמודים לבין טלטלים ארוכים. כמו כמה מהזנים האחרים ברשימה הזאת, הלפרמס הייתה מוטציה גנטית ספונטנית בהמלטה רגילה של חתולי טאבי. הטלטול הלפרמס הראשון נולד בשנת 1982 בחווה באורגון שבבעלות לינדה כהל. במהלך העשור הקרוב, כהל לא ניסתה לגדל באופן סלקטיבי את החתול הייחודי המטולטל הזה, אך יותר מדי מהם נולדו בחווה. כהל החליטה לקרוא לגזע החדש לפרמס על שם הפרווה המטולטלת גלית הייחודית. הזן הזה עולה בין 400 ל-600 דולר והם יכולים לחיות בין 10 עד ל-14 שנים. במקום השני, ואן טורקי. הוואן הטורקי הוא לא אחד מגזעי החתולים הנדירים ביותר, הוא גם אחד העתיקים ביותר. הגזע קיים באזור מזרח אנטוליה, עיראק המודרנית, איראן, דרום מערב ברית המועצות ומזרח טורקיה. ומאז ימי הביניים לפחות. אך המגדלים החליטו שבידוד הגזע עזר לשמר את תכונותיו הייחודיות. לוואנים הטורקים יש פרווה ארוכה למחצה שהופכת אותם לחסיני מים, ולפתעתכם הם נהנים מאוד לשחות. ואן טורקי הובא לראשונה למערב בשנת 1955 כאשר שני נשים בריטיות היו בחופשה בטורקיה. החזירו חתלתול ונקבה לאנגליה והחלו לקדם את הוואן הטורקי כזן ייחודי. הזן הזה יכול לעלות בין 400 ל-600 דולר והם יכולים לחיות בין 12 עד ל-17 שנים. במקום הראשון, אמריקני מקורזל. האמריקני המקורזל הוא זן ייחודי שהתחיל כמוטציה אקראית בהמלטה של 6 גורי חתולים מקומיים שנודעו בחוות קונסיל רוק בניו יורק. אחד החתולים בסופו של דבר היה עם פרווה דלילה וקשוחה וגם היה לו שפה מקומה. המוטציה הגנטית הזאת הייתה כל כך נדירה עד שלא התרחשה באופן טבעי בשום מדינה אחרת או מקום אחר. האמריקאים המקורזלים התקבלו לראשונה לרישום CFA בשנת 1967, ומספרם הנמוך של אמריקאי המקורזל הופכים אותו לזן החתולים הנדיר ביותר בעולם. זן זה יכול לעלות בין 800 ל-1300 דולר, והם יכולים לחיות בין 14 עד 18 שנים. וזהו זה הכל להיום. אם הגעתם עד לפה, אל תשכחו ללכת ולצפות בשאר הסרטונים, וכמובן לרשם לערוץ. תרשמו לנו למטה בתגובות מה היה המקום או החתול האהוב עליכם, מקווים מאוד שנהנתם, עד כאן, טופ 10.